מחלקת אפוזן גרון, ניתוחי ראש וצוואר בקריה הרפואית רמב"ם, היא המובילה בארץ בטיפול חולים ובמחקר בנושא גידולי ראש וצוואר. המחלקה כוללת מספר רב של שירותים, מכונים ומרפאות המתמחות בתחומי האפוזן גרון השונים. מחלות סינוסים, ניתוחי ראש צוואר, ניתוחי גרון, ניתוחי בסיס גולגולת, ילדים ואוזניים. במחלקה מתבצעים ניתוחים בעזרת רובוט דה וינצ'י וניתוחים אנדוסקופיים זעיר פולשניים בעזרת לייזר. לצוות המחלקה ניסיון רב בטיפול בחולים עם גידולים שפירים או ממאירים של הראש והצוואר ובחולים עם מחלות בסינוסים ובמיתרי הקול והשמיעה. במחלקה ניתנת בחירת מנתח. רופאי המערך התמחו במרכזים המובילים בעולם, עובדים בשיטות טיפול חדשניות ומתקדמות ביותר, וכן שותפים במחקרים חשובים שחלקם מיושמים בטיפולים ובניתוחים השוטפיים. אנו במחלקת אף אוזן גרון מאמינים שכל מטופל הוא עולם ומלואו, ומרגע קבלתו למחלקה הוא זוכה ליחס אישי ולליווי צמוד. צוות רב תחומי מלווה את המטופל בכל שלבי הניתוח ואחריו, במטרה להביא את המטופל לעצמאות בזמן קצר. אנו עושים ככל שביכולתנו, בכדי לתת את הטיפול הראוי ביותר למטופלנו ולסייע בהתמודדות בכל שלבי הטיפול והשיקום. אנו כאן בשבילכם. נשמח לעמוד לרשותכם. מאחלים לכם איכות חיים ובריאות שלמה.